טוב, אנחנו השבוע, אין לנו פרשת השבוע, כי אנחנו חוגגים את חג הפסח, ולכן נתייחס להגדה של פסח. הגדה של פסח מלאה. ואנחנו בחרנו דווקא ברעיון מעניין מאוד, קטע קטן בהגדה איך להסתכל עליה בצורה נכונה. בקטע של ארבעת הבנים אנחנו מגיעים לרשע, ואז שואל בעל ההגדה, רשע, מה הוא אומר? מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לא? אף אתה, לפי שעושה את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר, ואף אתה כהת שיניו, ואמור לו בעבור זה עשה לי השם צאתי מצרים, בלי ולא לא, היא לא היה שם, לא נגל. בפשוטו, זה פשוט תן לו איזה מכה בשיניים, שידע שהוא לא צריך להתחכם. אבל האמת היא שזה לא, זה לא כוונת הבעל ההגדה, שאנחנו באמצע ליל הסדר, הילד הלא מוצלח שלנו, נרביץ לו, חס ושלום. הכוונה היא פה משהו אחר לגמרי. רשע, כותבים רייז' שין עין. אז זה בעצם מה שנקרא שין מוקף ברע. האות שין מסמלת ביהדות גם כן את הקשר של הנשמה שלנו, של האדם, עם האבות. אנחנו הרי בני אברהם, יצחק ויעקב. ואומרים לאותו ילד רשע. זה כאילו השלוש שיניים. בדיוק. שלוש האבות, שלושת האבות. ולכן בתפילין יש לנו גם כן שין של ארבע. לארבע אמהות. ארבע אמהות. אז לכן אנחנו אומרים לו, אתה בן אברהם, יצחק ויעקב. אתה יהודי. גם אם אתה חושב שאתה רשע, אתה לא רשע. זה סך הכל אצלך, השין שלך מוקף ברע. תבליט את השין, והרע יתבטל. תשים דגש על היהודי שבך, על הזהות היהודית שבך, תתגאה ביהדות שלך, אל תתבייש בה, תבליט, תקה את השין, את שיניו, ואז הכל יסתדר. אבל אומרים לו, זה, כהוכחה לזה, כי הנה תראה מה שקורה, אם במצרים באמת לא נגלו הרשעים, אבל אילו היה שם במצרים לא היה נגל, אבל פה עכשיו אחרי מתן תורה, אחרי יציאת מצרים, אחרי מתן תורה, כל יהודי, לא משנה באיזה מצב שלו יהיה, נשאר יהודי, יהודים שהשינים שלו כשהם בולטים, מבליטים את עצמו ונותנים לו את הכוח, שיזכה לצאת ממצרים עם כולנו, וכולנו ביחד נגיע לגאולה האמיתית והשלמה, ונחגוג בירושלים את מניין בית המקדש השלישי, וחנוכת בית המקדש, וקורבן פסח, ונזכה שבניסן נגלו, ובניסן עתידים להיגאל כולנו. אמן.